שבת, דף קופנון ה, אנחנו בשלושה דפים האחרונים של המסכת, בסימן יאו מזל יאה, אשר מתחיל בעזרת השם בדף קופנון דלת עמוד ב', חמש שורות מלמטה, לימה קטנאי. שורה נלמד לנו לשמת אברהם בן זריף, אברהם ניסים בן אסתר, מרדכי חיים בן בהיה, שלמה בן רבקה, מיכאל בן שרה ואברהם, ועוד אחד. אנחנו אמרנו מרדכי חיים בן בהיה. זה היה האחרון בדרך כלל. אוקיי, רפואה שלמה, רפואת הנפש, ועד הגוף, שלמה בן אסתר, מלכה בת לאה, אבי מורי, אמי מורתי. לחמי וחמותי, משה ניסים בן רחל ורחל בת סעדה, לחי בת לאה, סמדר בת רחל. אהרון בן לאה, חיים אדמון בן רחל, יומתו, ויהודה במחל הדבור, ומשה במחל הדבור, רפואה שלמה, רפואת הנפש, ועד הגוף. גם לנו שיהיה רפואת הנפש, ועד הגוף, בעזרת השם. ועכשיו זיווג הגון ל... דוד אוריאל בן שרה. עקיבא דוב בן רבקה, חגי בן מלכה, דניאל בן ממה, יעקב בן צעיניש, משה בן מיכל, יהודה בן מיכל הדבורה, דוד בן מיכל, אברהם בן מתן, רחמים בן אור, אסוסון בן צעיניש, דניאל בן פנטנש, תשבי יהודה בן תמר, אלחנן בן מרב רבקה ושמעון בן מרב רבקה, ואז יש רשימה שברשימה הקודמת, בני דליה שרה, אלעזר בן דליה שרה ומרים בת דליה שרה ו... לא יודע, אני צריך למצוא את הנייר הישן. בכל אופן, כל מי שאנחנו, כל עמך בית ישראל, ריבונו של עולם, שימצאו בזיווגם, רפואת הנפש ורפואת הגוף, לעינו נשמתם, לעינו נשמתנו גם כן, בעזרת השם שנזכה, בעזרת השם, לעלות את הנשמה שלנו גם בעולם הזה. מה אנחנו לומדים תורה בעולם הזה? בשביל לעינו נשמתנו, מה אתם רוצים? אומרת הגמרא, לאמא קטנאי. מה זה הכוונה לאמא קטנאי? אז בזה צריך לזכור, מה למדנו בפעם בשיעור הקודם. בשיעור הקודם אנחנו ראינו שרבא ישב והחליק את הבן שלו על צדדי הבהמה. אמרו לו, אין משתמשים בבהמה, אמרו צדדים. צדדים זה מותר, ואז הקשינו ותירצו בכל אופן. בכל אופן, מה הכוונה צדדים? צדדים הכוונה, אני לא משתמש בבהמה בדרך שרגילים להשתמש. אם אני הייתי משתמש בבהמה בדרך הרגילות, אז יש חשש שזה שמרכב, שיתלוש ענב וכו' וכו'. אבל כאן מה הבעיה? אני מחליק אותו על הצד של הבהמה. צדדים זה מותר. אומרת הגמרא, לימה קטנאי, הכוונה, בואו נראה אולי איזה מחלוקת תנאים בדבר הזה. מעניין, הוא אומר, לימה, נאמר זה מחלוקת תנאים בדבר הזה, שאולי יש תנאים שאומרים שצדדים מותרים, ויש תנאים שאומרים שצדדים אסורים. אומרת הגמרא, לימה קטנאי, בואו נאמר זה מחלוקת תנאים, ובואו נראה. אין עולים לה ביום טוב, מדובר כאן לגבי סוכה, שסוכה שעשה את זה לגבי האילן, אז אין עולים לה ביום טוב. רבי שמעון בן אלעזר אומר משום רבי מאיר, עולים לה ביום טוב. עלי בדי רבי שמעון בן אלעזר שאמר בשם רבי מאיר, אז הוא אומר שעולים לה ביום טוב. אומרת הגמרא, בוא נראה, מה אילה? באקה מפלגה. דמר סבר צדדים אסורים, מה סבר צדדים מותרים? מה המחלוקת ביניהם? הכוונה היא כזאת, בעצם אני תקעתי את היתדות בצדדים של האילן, ועכשיו אני משתמש ביתדות האלה. עכשיו, היתדות האלה בעצם נחשבים צדדים. אז האם צדדים מותרים או אסור? מי שאומר שמותר לעולד בזה ביום טוב, סובר שצדדים יהיה מותר, ומי שאומר שצדדים יהיה אסור, אז אומר שאומר שצדדים הוא מותר. אומר רשי הקדוש, ונגיד את זה בלשון של רשי, כגון דחק באילן ומוטיב קנים בצדדים ושיחך עליהם. דאב אליהם משתמש בצדדים כשמשתמשים על ידי שיחך. דאילה באקה מפלגה במים וקופקותיו, דאקו לאלמה סברה אסור להשתמש באילן, לפי כולה אלמה אסור להשתמש באילן. אם כן, בזה שאתה רוצה להגיד לי איך, איזה הבנה יכול להיות, על מה יכול להיות שהם חולקים, הם חולקים שתקעתי את היתד בקצה, ועכשיו אני משתמש ב... זאת אומרת, את הדפנות, תקעתי אותם בקצה, באילן עצמו, ומכיוון שככה, זה נקרא צדדי האילן. אומרת הגמרא, ובזה המחלוקת, שמן דאמר אחד שיהיה שמותר, מן דאמר אחד שמה שעשו, אליבד רב שמעון בן אלעזר אומר, משום רבי מאיר שעולים לה ביום טוב, הכוונה שצדדים מותרים, ואליבד תנא קמא, אין עולים לה ביום טוב, אז צדדים יהיה אסור, אומרת הגמרא לא, אומר אביי לא, דכל עלמא צדדים אסורים, אומר אביי לא, באמת אני יכול להגיד לך שאליבד דכל עלמא צדדים יהיו אסורים, ואחר בצידי צדדים כמפלגה, כאן הם חולקים במה? בצידי צדדים, מה זה צידי צדדים? הכוונה היא כזאת, במקרה כזה שאני תקעתי יתד, עכשיו, ועל היתד הזה אני שמתי קרש. עכשיו זה, הקרש לא נתמך על היתד עצמו, אלא הוא, זאת אומרת, הקרש לא נתמך על האילן, אלא על צדדים. אז זאת אומרת, מכיוון שהצדדים, אתה לא משתמש בצדדים אלא בצידי צדדים, אולי זה יהיה מותר. אומרת הגמרא, ואולי זה מה שהכוונה כזאת. באמת, ואחר בצדדי צדדים כמפלגה. מר סבר צידי צדדים אסורים, מסרת צידי צדדים מותרים. הכוונה באה בא ואומר, שהרי באמת אני יכול להגיד לך שלפי לכל על מצדדים יהיה אסורים. ואלא מה מדובר כאן? שהקנים נמצאים בתוך הנקבים, והסיכוך נמצא על גבי צידי צדדים, ובצדי צדדים זה מותר. זאת אומרת, הקנים נמצאים בנקבים, והסיכוך נמצא על גבי צידי צדדים. ועכשיו, במקרה כזה, שכאילו דרגה שנייה,
מדרגה שנייה מהאילן מותר לך. זאת אומרת, באילן עצמו אסור, ודאי לפי כולם. צדדים, ביתת שתקוע באילן, ודאי שיעשו. למה? לא, זה צדדים, זה לפי כולם, זה יעשו. כך אומר הבעיה. וכל מה שנשמח על היתד, האם בזה מותר להשתמש או אסור. וזה הכל. ואין חינם, אולי אני יכול להגיד לך שמה שהרב עשה, שהוא שיחק בצדדי הבהמה, עם הבן שלו, החליק אותו שם עליו, על הצדדי הבהמה, אולי באמת זה יהיה אסור לעשות דבר כזה. אומרת הגמרא, אז זה עלי בדי הבעיה. אז עלי בדי הבעיה, הרבה סובר, שהמחלוקת שהם בצדי צדדים ולא בצדדים. רב אומר, אומרת הגמרא, מן דה עשר בצדדים, עשר נמי צדי צדדים. מן דה שרי בצדי צדדים, שרי נמי בצדדים. אומר רב, אל תפסיקו לעשות לנו קומבינות פה. וגמרנו. מי שאוסר בצדדים, אוסר גם בצדי צדדים, וגם בצדי צדדים. גמרנו. אסור להשתמש בכל דבר שיש לו קשר לאילן. מי שמתיר בצדדים, מתיר, זאת אומרת, מי שמתיר בצדי צדדים, גם מתיר בצדדים, מה אתה רוצה? זאת אומרת, מי שמתיר, סובר רק האילן עצמו אסור. כמו שראינו במסכת בצד דף למד וב, רק אין עולים בעילה ביום טוב, גמרנו, וכל שכן בשבת. אבל בצדדים, בצדי צדדים, תלפי כולם, אז זה יהיה מותר. עכשיו הגמרא באה להקשות על רבה. הייתי בי, רב משרשה לרבה. הרי מה את הרבה אומר? שמי שאין דבר כזה צדדים אסורים וצדי, זאת אומרת, צדדים אסורים וצדי צדדים מותרים. אין דבר כזה לפי דבריך, נכון? אם צדדים אסורים, גם צדי צדדים יהיה אסורים. אומרת הגמרא, הייתי ברב משר של רב, הכתוב, נעץ יתד באילן, ותלל בה כלכלה למעלה מעשרה טפחים, אין עירובו עירוב, למטה מעשרה טפחים, עירובו עירוב. הכוונה היא כזאת. אנחנו יודעים שבן אדם עושה עירובי תחומים. אז עכשיו, הוא הולך בדרך, הוא שובט במקום הזה. עכשיו, במקום שהוא שובט, הוא שם שם המאכל שהוא יכול לאכול. עכשיו, אם בן אדם נמצא במקום מסוים, שהמאכל שהוא הניח, הוא לא יכול לקחת את זה, אז בעצם, אז הוא נמצא במקום אחד ושיטתו במקום אחר, זה לא נקרא הרבה תבשילים, הרבה תחומים. זה לא נקרא הרבה תחומים. ולכן, באה המשנה ואומרת, בן אדם בסוף 2000 אמה, לקח יתד, שם את זה באילן, וסתם, ותל בה כלכלה. סתם כלכלה, אומר רשי, זה 4 על 4 טפחים. הרוחב שזה 4 על 4 טפחים. עכשיו, הוא תלה את זה מעל 10 טפחים. אז עכשיו אני מגיע בדרך, אני מגיע עד המקום של הכלכלה. רגע. האם אני יכול לאכול את האוכל שנמצא בכלכלה או לא? ודאי שלא. למה? אני נמצא ברשות הרבים. אני מכניס את היד לכלכלה לרשות היחיד, מוציא את זה החוצה ואוכל את זה. אסור לי לעשות את זה. אז מאלה, אני נמצא במקום אחד, שביטתי במקום, המקום שביטתי במקום שני, כל עוד שאני לא יכול לאכול, זה לא נקרא שביטה. אבל מה קורה אם הכלכלה נמצאת מתחת לעשרה טפחים? אז בעצם אם הכלכלה נמצאת מתחת לעשרה טפחים, אז גם אני וגם הכלכלה נמצא ברשות היחיד, ברשות הרבים, אז זה מותר. עד כאן הכל בסדר? אומרת הגמרא עוד הפעם. מתי ואיתי ורב משר של הרבי, נעץ יתד באילן ותלה בכלכלה למעלה מעשרה טפחים, אין עירובו עירוב. אם זה למעלה מעשרה טפחים, אין איזה עירובו עירוב. למה? מכיוון שהעירוב נמצא ברשות הרבים, הרשות היחיד, ואתה נמצא ברשות הרבים, אבל למטה מעשרה טפחים, עירובו עירוב. אומרת הגמרא, עכשיו שים לב, למה, מה אנחנו אמרנו? לא אמרנו שקשרנו את הכלכלה באילן, אלא אנחנו נעצנו יתד, ועל זה שמנו את הכלכלה. אומרת הגמרא, תם עד נעץ יתד באילן, הלא נעץ אפילו למטה מעשרה טפחים, אין עירובו עירוב. אומרת הגמרא, אומרת הגמרא ככה, שים לב, מה אני אומר לך? שנעצתי יתד, ועל היתד שמתי את הכלכלה. רגע, מה מדובר כאן? היתד בעצם זה צידי האילן, נכון? ואוקיי, ואז אני אומר לך ככה, אם היתד נמצא למעלה מעשרה טפחים, אז זה ברשות היחיד. אז אין לך אפשרות לקהל להוציא מרשות היחיד לשלושת הרבים. אבל אם היתד נמצא למטה מעשרה טפחים, רק אז מותר לי להוציא את האוכל, ולכן אז מותר. רגע, אם היתד נמצא למטה מעשרה טפחים, אז האילן אסור. היתד זה צדדים. הסלסלה, כלכלה מלאה פירות, מהכלכלה עם האוכל הזה, מה זה? זה צידי צדדים. ובכל אופן אתה רואה לי מכאן, שדווקא אם היה לך את היתד, אתה יכול להשתמש בכלכלה כי זה צידי צדדים. אבל אם אין לך את היתד, והכלכלה הייתה ישירות, אז הכלכלה עצמה הייתה צדדים, היה אסור לך, אומרת הגמרא, והייתה נגד עשרה בצדדים, וקשרה בצדי צדדים, הנה אתה רואה את הטענה הזאת, שכל מה שהוא התיר לך את זה, כשנעצת את היתד ועל היתד שמת את הכלכלה, שהתיר לך להשתמש בצדי צדדים, אבל אם הכלכלה עצמה הייתה קשורה לאילן, כמו שרשי אומר, או כמו רבן אלחנן, או שקשור באילן שנמצא על גבי ענף, ודאי שזה היה צדדים, זה היה אסור, אז אם כן אתה רואה לי מכאן, ואז לא היית יכול לקבל את האוכל, ואז העירוב לא עירוב, אם כן מהבחינה הזאת, אתה רואה לי מכאן שצדדים אסורים, צדדי צדדים מותרים, קושי על רבא שאומר, לא, מי שאומר צדדים אסורים, גם צדדי צדדים יהיה אסורים. אומרת הגמרא, אמר פפא חא בכלכלה דחוקה עסקינן. הכוונה, מדובר כאן בכלכלה דחוקה. מה זה דחוקה? הכוונה שהפתח של הכלכלה לחוצה. דבעדי דשקי ללעירוב, כמנייד לאילן, וכמשמש באילן גופה. אוי, התירוץ הזה, תירוץ כל כך קשה להבנה, אבל אני אתן לכם את הצ'יפס הזה.
שימו לב, מכאן מדובר בכלכלת חוקה. מסביר זה רשי שהפה של הצר. צריך להסתכל בדקדק במילים של רשי פה. ובעצם זה... ואז מלא... מה? לא הבנתי. לא, אז עכשיו, מה קורה כאן? שהפה של הצר, ואז היא קצרה, ואז הוא מכניס, קצרה כמובן, מכניס את היד בתוכה, הלקח, היא ממש הווה קטר לבצידי אילן, כי שקילה לירובה מניד לה לאילן, הלקח כי היא כייתד, הוא דשארי ואילב לא. מה הוא אומר כאן? הוא אומר לו, מדובר כאן, אם באמת, לא צריך תייתד כדי שיהיה צידי צדדים, באמת גם צדדים יהיה מותר. אני בדמד לא אומר זה. כך אומר רבא. רק מה, אם היית קושר את הכלכלה הזאת לאילן, ואז היית מנסה לדחוף את היד שלך, אז היית מנענע את האילן. אם היית מנענע את האילן, אז היה אסור, אתה מתתמש באילן בשבת. מכיוון שככה זה יהיה אסור. אף על פי שזה... שנייה. אבל כאן שאתה שם את זה ביתד, ואז אתה דוחף את זה בפנים, היתד יזוז, אבל האילן לא יזוז. ככה משמע לכאורה מה שהוא אומר. למה אני לא מבין? משמע מכאן... למה? היתד תקוע באילן ואתה מזיז את האילן גם כן, מה אתה רוצה? לא, היתד לא יזוז. למה שהיתד לא יזוז? כי זה כמו... אז רגע, אז הוא מזיז את האילן? מה? הוא יזיז את האילן? למה שהאילן לא יזוז? כאילו אם עכשיו חבר משהו ל... נו. אוקיי? נו. וזה משהו קצת ארוך. נו. והדבר הזה הוא דבר קשה, הוא לא דבר רך. נו. רגע, ואם זה תקוע באילן, האילן גם לא יזוז, כי האילן הוא גזע כזה, מה אתה רוצה? מדבר גם באילן בגזע צר, נכון? אתה תוקע את זה בקטע שבאילן שהוא לא אוהב, איך תוקע את זה מחבר את זה לאילן? אז עכשיו, סתם... לא חבר את זה לגזע, אתה חבר את זה לאיזה ענף קטן. גם אני לא כך מבין את זה, מכיוון ש... זה יכול להיות הדבר היחידי, לכאורה, זה הראשונים מדברים על הדבר הזה, לכאורה, משמע מכאן זה הולך על רק על איבד רבי דבלה, על איבד רבי שמעון, אלא אם כן תרצה להגיד לי שזה פסיק רישא, ובוודאי שהאילן יזוז, וחייבים להגיד גם כן שזה תשמיש סטנדרטי של האילן, כי אם זה לא תשמיש סטנדרטי של האילן, זה בשינוי, בשינוי על זה יגזור רבנן גם כן, כאילו, הרי לטפס על האילן זה יסיר את הרבנן שמה יתלוש, אז גם אני אגיד לך את כל זה, זה אמור... אנשים היו תולים דברים מהנות, או, זה מה שראינו ברשי בקוף נון דלת עמוד בית, אין הכי נמי. אתה צודק, וגם אותו דבר, לכן גזרנו על סכך. למה גזרנו על סכך? הרי גזרנו על סכך שמכיוון שאתה אומר, אנשים היו רגילים לתלות את הדברים. זאת אומרת, כל דבר שהוא מצוי, אז אין הכי נמי, שהאנשים רגילים, רבנן גזרו על זה, אף על פי שזה דה רבנן ולא מדאורייתא. איך אתה מחבר דבלה עכשיו לעץ? נו, טוב, עזוב את הדבלה, הדבלה לא מעניין אותי עכשיו. זה פה, לא, אני אומר לכן, לכן זה יזוז, והעתד זה לא זז. איך אני חבר דבר לעץ? הנה, שים לב, דווקא פנטט עבוד א', אנחנו ראינו שבן אדם מותר למנות את אורחיו ואת פרפרותיו, דווקא מן בעל פה ולא מן הכתב. אומרת הגמרא, מה היית אמר? רבי בי אמר, גזירה שמה עם חוק. אומר שם הריד, מה זה גזירה שמה עם חוק? ואם הוא עם חוק, זה לא ישור דורייתא. למה? זה מוחק, דווקא מוחק כמה לכתוב. זה גם נושא אחר, אבל שימו לב, זה דרבנן, זה לא על מנת לכתוב. אומר הריד, אפילו שזה רק בכל אופן, אז שמה עם חוק, ואם עם חוק, זה גזירה דרבנן, זה גזירה לגזירה, שואל הריד. אומר הריד ושמה, אומר שאף על פי שמחיקה מדרבנן, מכיוון זה דבר מצוי, לכן ראוי לגזור על הדבר הזה. ואותו דבר גם לגבי ביצה, אנחנו ראינו שמוקצה החמירו בזה כמו מדאורייתא בדבר הזה. אז זאת אומרת, יש דברים שיש יותר שייכות לגזור על הדבר. אבל בואו נמשיך הלאה, רבותיי. אומרת הגמרא, והיית ענה כעשר בצדדים וכשר בצדדים. אמר הפאפה אחר בכלכלת חוקה עסקינן, דבעד דשקילה לירוב כמניד לילן, וכמשתמש באילן גופה. אומרת הגמרא והלכתה, להלכה מה אנחנו אומרים? צדדים אסורים, צדדי צדדים מותרים, ומי שרוצה באמת לראות את ההלכה הזאת, באמת מעניין לראות את הכסף משנה על הרמב״ם בפרק כ"א למחות שבת הלכה ט' ויהיו לראות את הכסף משנה לדבר הזה, כי לכאורה ההלכה, צדדים אסורים, צדדי צדדים מותרים, משמע מכאן שפוסקים כמו רבא, כמו אביי. צדדים אסורים, צדדי צדדים מותרים, כמו אביי. רגע, זה קשור לילקה גם? או, זה לא, אין שום קשר לילקה גם בעצם. אז איך זה אביי לא רבא? אמרת, בסדר, הכסף, זה שכן. גם תוספות וגם הרמב״ם, אבל בכל אופן. אומר, תוספות, תמל רבי, אמר לו חשיב, אני בעדי ילקה גם, זה הלכה כאביי. אמר רב, אמן דאסר בצדדים, אסר נמד צדדי צדדים, ואביי נאמר צדדים, למה יקול לאלמה לא פליגר? דאסור בצדדים פליגר, הוא נשאר... התוספות נשאר בצרכיון. אבל לראות את הכסף משנה ואת הלחם משנה ואת הרב המגיד על הנושא הזה, זה לא בדיוק, כי זה מחלוקת הנעים בדבר הזה. לא, מחלוקת איך להסביר את מחלוקת, ודאי, ודאי זה מחלוקת שלהם, כי זה מחלוקת איך להסביר מחלוקת הנעים. רבותיי, אין לנו זמן, אין לה זמן. ואיך את הצדדים אסורים, צדדי צדדים מותרים. לא רציתי לפתח את זה, רק רציתי להעיר את הנקודה הזאת עכשיו. מפאת קוצר הזמן. ואיך את הצדדים אסורים, צדדי צדדים מותרים.
אומרת הגמרא, אמר רבא שישתא דאמר צדדים אסורים, היי דרגה. אם אתה אומר צדדים אסורים וצידי צדדים מותרים, היי דרגה דמידלה. הכוונה היא כזאת, בדרך כלל מה היו עושים? היו עושים, היה על כלונסאות, היה עמדה, שהעמדה הזאת שמים על עץ ליד זה, שמים את הסולם ועולים לתוך העמדה הזאת של שומרי המקומות האלה. אומר רש"י, סוכת נוצרים שעשו על ידי קונדסים גבוהים, והיא סמוכה לאילן. אז מה אתה עושה? אני מניח את הסולם על האילן, אסור לי להניח את הסולם על האילן, למה? מכיוון שהסולם נהפך להיות צדדים, ואז אני משתמש בצדדים, אז מה אני עושה? אי דרגה דמידלה, לא לינחה איניש אדיקלה. אל תניח את זה על הדקל, דאבה לו צדדים, כי הרי זה צדדים, אלא לינחה הגבזאי. הגבזאי זה הכוונה להניח את זה לבר מדיקלה. מה הכוונה? על איזה יתד שנמצא בצדי אילן, וככה היתד זה צדי האילן, והסולם עכשיו מיד צדי צדדים, אחרי זה יהיה מותר. וכי סליק, וכשהוא מוריד למטה, לא להניח קרה אגב זה, לא להניח את זה על, על היתד שתקוע. למה? כי זה צדדים, אלא להתנחה קנין, הכוונה על השלבים של הסולם. אגב, להלכה, אנחנו כן אומרים שצדדים יהיו מותרים, צדדים יהיו אסורים, וצדי צדדים יהיו מותרים. אומרת המשנה, מתירים פקיעי אמיר לפני בהמה. מה זה מתירים פקיעי אמיר לפני בהמה? זה הכוונה היא קשים, יש לנו כאן קשים של שיבולין, אומר רש"י הקדוש, שאתה אורז אותם ואוגד אותם ביחד. רבותיי, אני צריך ריכוז כאן בדבר הזה, כי יש מחלוקת איך להסביר בכלל את המשנה. אז עכשיו, מתירים פקיעי אמיר. פקיעי אמיר, הכוונה קשים ששיבולים, הם קשורים, קשורים. אתה יכול לפתוח את זה מצד אחד ומצד שני, ולתת לבהמה לאכול את זה. כי למעלה זה מאוד קשה לה לאכול את זה. אומרת הגמרא, לפני בהמה, ומפספסין את הקיפין. את הקיפין מותר אפילו לפספס. לפספס הכוונה להפריד את זה. למה? כי כשהאדמה נמצא ביחד, הוא לא מריח את זה. כשזה מתפזר, אז הוא מריח את העשב, יש לו יותר חשק לאכול. כן, בצורה. אבל לא את הזירין. רבותיי, מה זה קיפין? מה זה זירין? וואלה, אני לא יודע עכשיו. נראה לכמה מחלוקת, רבונה ורבי יהודה. אוקיי? אז דבר אחד, פקיעי אמיר מותר להתיר. את הקיפין מותר לפספס, שאני לא יודע מה זה עדיין. ואת הזירין אי אפשר לפספס. מה הדין? האם מותר את הזירים להתיר? נראה קודם כל מה זה, לכמן. אומרת המשנה, ראינו במשנה, אין מרסקים לא את השחת ולא את החורבים לפני בהמה, בין דקה, בין גסה. אין מרסקים, זה לא הכוונה תוכנים, אלא הכוונה חותכים אותם. והגמרא אומרת שאי אפשר לחתוך את החורבים ואת השחת לפני בהמה, לא משנה אם דקה או גסה. למה? לא יודע עדיין. אמת זה יהיה תלוי במחלוקת, זאת אומרת, בסברה שאנחנו אמרנו מקודם, למה זה יהיה אסור. רבי יהודה מתיר בחורבין לדקה, ליבד רבי יהודה הוא מתיר בחורבין לדקה. למה? כדקה, השיניים שלה הם לא יכולים דקות וקשים לה, ולכן מותר לעשות את הדבר הזה. מותר בחורבין לדקה לחתוך אותם, אבל לכאורה את השחת ודאי שאסור לחתוך. אומרת הגמרא, אמר אבונה, הן הן פקיעים, הן הן קיפים. עכשיו, אבותיי, שימו לב, אנחנו אמרנו פקיעי אמיר, זה דבר ראשון, זה קשים ששיבולים. אנחנו אמרנו קיפין שמפספסים אותם, ואת הזירים זה הדבר השלישי. אז אומר, הדבר הראשון והשני, דהיינו, פקיעי אמיר וקיפין, זה שתיהם אותו דבר. זה שתיהם שיבולים, קשים ששיבולים. אומרת הגמרא, אמר רבונה, הן הן קיפין, הן פקיעים, הן הן קיפין. אז מה ההבדל ביניהם? פקיעים תרי, קיפין תלתה. אומרת הגמרא, אבל פקיעים זה דבר שזה אגודות שקשורים בשתי מקומות, וקיפין זה דבר שקשור בשלוש מקומות, הכוונה גם באמצע קשור. עכשיו, ומה זה זירים? הדבר השלישי, מה זה? זירין דאר זה. זה שייך לארזים. הכוונה זה ענפים של ארזים, שנראה לכמן שבדוחק משתמשים, בדרך כלל משתמשים בזה להסקה, אבל גם אפשר להשתמש בזה למאכל בהמה. אומרת הגמרא, ואחי כמה, וזה מה שהמשנה אומרת ככה. מתירים פקיעי אמיר לפני בהמה. עכשיו בוא נראה את ההלכה בלי להבין את הטעם של הדבר. מיד אחרי זה רב חסדא ייתן לנו את הטעם של הדבר. אוקיי? אומרת הגמרא, ואחי כמה, אומר אבונה, ככה אנחנו אמרנו. מתירים פקיעי אמיר לפני הבהמה ומפספסים, והוא עדין לקיפין. יש לך פקיעי אמיר, אפשר להתיר, פקיעי אמיר אפשר להתיר אותם כדי לתת את זה לבהמה לאכול. אותו דבר גם כן את הקיפים אפשר גם להתיר וגם לפספס, הכוונה להפריד ביניהם. גם את הקיפים וגם את פקיעי אמיר. אותו דבר, מותר לעשות את זה, מותר. אז זאת אומרת, מה שאנחנו אמרנו מתירים פקיעי אמיר וגם כן מפספסים את זה. וגם את הקיפים, שזה קשרת את זה שלוש פעמים. אומרת הגמרא, אבל לא את הזירים, לא לפספס ולא להתיר. אבל את הזירים, דהיינו הארזה, הענפים של הארז, אסור לא לפספס, אסור לא לחתוך, לא להתיר ולא לפספס. אומרת הגמרא, אמר רב חסדא, מה הטעם של רב הונא? אומר רב חסדא, באמת, מה הטעם של רב הונא? שלגבי
מה שאנחנו אמרנו לגבי קשים ששיבולין, מותר גם להתיר וגם לפספס. מה שאין כן במקרה השלישי של זירין, שזה המקרה השלישי שאנחנו אמרנו, אסור לך לא להתיר ולא לפספס. אומרת הגמרא, מה הייתה עמד הרבונה? כסבר למטרח באוכלה תרחינן, לשבוי האוכלה לא משבינן. אומר רשי הקדוש, מה זה למטרח באוכלה תרחינן? הכוונה היא כזאת, בדבר שתחילתו אוכל לפני התיקון הזה, אתה יכול להטריח את זה ולייפות את זה ולתת את זה שזה יהיה כמה שיותר קל לבהמה לאכול את זה. אבל לשיווי האוכלה לא משווינן. מה זה שיווי האוכלה? מסביר הזה רשי, זה בעצם אתה גורם, הרי הזירים זה דבר שמשתמשים בזה לעצים בכלל. רק מה, אם אתה רוצה עכשיו, פתאום החלטת להשתמש בזה למאכל בהמה. עכשיו, מאכל בהמה, לכתחילה זה לא עומד למאכל בהמה. עכשיו אם אתה רוצה גם להכיל את זה למאכל בהמה, אתה צריך לחתוך אותם ופזר אותם כדי שהבהמה בכלל תוכל לאכול את זה. אז כאן אתה מייצר את זה אוכל, זה בעצם זה נולד. אז אסור לעשות את הנולד. עוד פעם, רבונה אומר לנו ככה, פקיעי אמיר וכיפין, שני הדברים האלה זה אותו דבר, ולכן מותר לחתוך ולפספס אותם. למה? מכיוון שאתה, סך הכל, אתה תורח בדבר שהוא ממילא אוכל. אתה לא מייצר אוכל עכשיו כביכול. מה שאין כן לגבי זירים, אתה מייצר את האוכל. למה? כי כשזה סגור, כשזה בכלל הדברים האלה, לא אמורים לתת את זה למאכל בהמה, זה להסקה. רק מה, אתה רוצה עכשיו לתת את זה לבהמה לאכול? בשביל זה אתה צריך גם להתיר את זה וגם לפזר את זה כדי שהוא יכול לאכול את זה. במקרה כזה, לשיווי האוכל לא משווינן. למה? כי זה בעיה של נולד. עד כאן. אומרת הגמרא, עד כאן דברי רב חסדא, אליבא דשיטת רבונה. אומרת הגמרא, רב יהודה אמר, לא, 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 אין פקיעים, אין נזירים. או, רב הונא אומר משהו אחר. מה שאנחנו אמרנו, מתירים פקיעי אמיר, פקיעי אמיר, כמו שאנחנו אמרנו, זה קשים ששיבולים. ומפספסים את הכיפין, לא, לא יודע מה זה עדיין, הדבר השני. הדבר השלישי, אבל לא את הזירים. מה זה לא את הזירים? הכוונה את הזירים, אסור לפספס. זירים, הדבר הראשון והדבר השלישי, הכוונה פקיעי אמיר והזירים, שתי הדברים האלה, זה אותו דבר. זה שתיהם חבילות. אומרת הגמרא, רב יהודה אמר, הן אין פקיעים, הן אין זירים. פקיעין תרי, זירין תלתה. פקיעין זה קשור בשתי מקומות, וזירים זה קשור בשלוש מקומות. אומרת הגמרא, מה זה כיפין? המקרה, הדבר השני, מה שאנחנו אמרנו, ליבד שיטת רבונה, הדבר השני זה בעצם, זה מה שאנחנו אומרים, הדבר השלישי, ליבד רב יהודה. אומרת הדבר השני, כיפין דארזה. הכיפין שייכים לארס. ולכן, עכשיו, ולכן, ליבד שיטת רב יהודה, הראשון זה קשים ששיבולים. השלישי זה גם קשים ששיבולים. השני, זה הכיפין, זה ארזה. מה שעלי בדי רבונה השלישי, זה השני עלי בדי שיטת רב יהודה. אוקיי? נחזור על זה עוד הפעם. רב יהודה אומר, הן אין פקיעים, הן אין זירים. פקיעים, תראה, פקיעים זה שתיים, קשור בשתי מקומות. זירים תלתה, קשור בשלוש מקומות. כיפין דה ארזה, ואחי כאמר, וזה מה שהמשנה אומרת, עוד בלי להבין את הטעם של הדבר. מובן? מתירים פקיעי האמיר לפני הבהמה, אבל פוסה לא. מותר להתיר פקיעי האמיר, הכוונה, את שיבולים, את קשים ששיבולים, אבל אי אפשר לפספס. וכיפין, כיפין הכוונה זה הארזה, החתיכות של הארץ, שאנחנו אמרנו שזה מיוחד לעצים, אבל אפשר להשתמש בזה בדוחה גם כן למאכל בהמה, פספוס אינם מפספסינן. מותר אפילו לפספס את זה, ולא רק לפתוח, גם להתיר את זה ולפספס את זה. אבל לא את הזירים לפספס, אלא להתיר. הכוונה היא כזאת. אבל לא את הזירים, שזה בעצם זה כמו פקיע אמיר, רק זה סגור בשלושה מקומות, שאסור לפספס, אבל עדיין לפתוח אותם מותר. זאת אומרת, יוצא לנו מכאן ככה. מה? כן, קשור, בפקיעי אמיר זה קשור בשתי צדדים של החבילה, וכאן זה קשור בשלוש מקומות. בכל אופן, אז ליבד רב יהודה אנחנו אומרים ככה. הראשון והשלישי זה פקיעי אמיר, שסגור בפעמיים ובשלוש. ולכן אותה מותר רק להתיר ואסור לפספס. למה? לא יודע עדיין. אבל הדבר השני, שזה בעצם זה ארזה, מה שדבר השלישי ליבד רב יהודה, אבל לא משנה. הדבר השני שזה ארזה, מותר לא רק לפתוח את זה, אלא מותר אפילו לפספס. אומרת הגמרא, אמר רבא, מה הייתה עמא דרבי יהודה? אומר רבא, מה הטעם של רבי יהודה? כסבר שיווי אוכלה משווינן, מיתח באוכלה לא תרחינן. אומר רבי יהודה ככה, אם יש לך לנו לתרוח באוכל, הכוונה יש לך אוכל, רק אתה רוצה לתת לבהמה שתוכל לזה יותר בהנאה, לא יתירו לך לעשות את הדבר הזה, כי התרחה הזאת לא יתירו. ולכן, הדבר הראשון זה פקיעי אמיר, הדבר השלישי זה זירים, שתם תפתח אותם. עכשיו, כדי שיהיה לה יותר חשק לאכול, תפתח את זה, לא יתירו לך את הדבר הזה, תן לה לאכול את זה. מה שאין כן את הכיפין, שהכיפין זה ארזה, אז עכשיו ככה, אם אתה לא תחתוך ותפתח את זה, היא לא תוכל לאכול את זה בכלל, אז אתה צריך לגרום לזה שזה יהיה אוכל. מה אתה רוצה להגיד לי? זה נולד, זה לא נולד. הוא לא מחשיב את זה וזה נולד. אז במילים אחרות, מה שאתה עושה לתענוג, אז מתח באוכלה לא תרחינם. אבל מה שאנחנו אמרנו שמפספסים את הכיפין של ארז, כי בלי פספוס זה לא יהיה אוכל, אבל לא את הזירים לפספס, רק להתיר. למה? מכיוון שבמקרה כזה, אתה רק לפתוח את זה כדי שיוכל לאכול את זה.
וגם זה היה אוכל מלפני כן. רק מה? רק זה היה סגור, לא יכולה לאכול את זה. סיפתח את האוכל. מה שאין כן לגבי הארזה, ארזה, אם זה גם לא נקרא אוכל, זה גם סגור, וגם הוא לא יכול לאכול את זה. השיווי איך לא אפשר לעשות את זה. אז יוצא לנו ככה. מחלוקת רב הונא ורב יהודה, מה אנחנו סופרים. עלי בדי שיטת רב הונא, אז אומר ככה, מטרח באוכל לתרחינה. זאת אומרת, יש לך אוכל, רק אתה רוצה להוסיף צ'יפ סלט, דיינו לפתוח את זה ולתת לו יותר הנאה כדי לאכול את זה, תעשה את זה. שיווי אוכל, לגרום לאוכל להיות אוכל, עד כאן, זה כבר נולד, עד עכשיו זה לא היה ראוי לאכילה, זה לא היה מיועד, לא ראוי ולא מיועד לאכילה, ועכשיו זה ראוי מיועד לאכילה, זה לא איתנו לך את הדבר הזה. אני בדי שיטת רבי יהודה, רבי יהודה אמר, לא, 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 לא. יש לך אוכל כבר מוכן, אתה רוצה להוסיף צ'יפ סלט? לא יתירו לך. למטרח באוכל לא יתירו. כאן לעשות את זה יותר טייסטי. אבל שיווי האוכל, דבר שאתה רוצה שזה יהיה ראוי לאכילת במה, למה לא? זה לא בעיה של נולד. אומרת הגמרת נן, ובוא נראה את המשנה שלנו. ראינו במשנה שלנו עכשיו, לפי המחלוקת בין רב הונא לבין רב יהודה, איך הם מסבירים את המשנה, את מתירים פקיעה ממפספסים את הזירים, ככה אנחנו נביא את המחלוקת של רבי יהודה ורבנן במשנה. אומרת הגמרא, נן, אין מרסקים את השחת ואת החורבין לפני בהמה בן דקה בן גסה. אנחנו אמרנו שהמשנה, לפי תנא קמא, אסור לרסק את השחת ואת החורבים לפני בהמה. לא משנה אם היא בהמה דקה, לא משנה אם היא בהמה גסה. אומרת הגמרא, מה אליו? מה לומדים מפה? חורבין דומה לשחת. אם אתה אומר שחת וחורבים, אז חורבים כמו שחת. מה שחת דרכיך? אף חורבין דרכיך. אומרת הגמרא, אז משהו מכאן, כמו שהשחת זה רך, גם החורבים מדובר שאותו עיקרון זה גם רך. אם כן, אז אתה רואה לי מכאן, אף על פי שזה רך, בכל אופן אנחנו התארנו למטרח באוכלה, לתרוח בזה, נכון? אומרת הגמרא, אלמה, אומרת הגמרא, סליחה, אף על פי שזה רך, אנחנו לא התארנו לתרוח בזה, נכון? כי אנחנו אמרנו, אין מרסקים את החרובים, ואת את השחת ואת החרובים. אומרת הגמרא, אלמה לא תרחינן באוכלה, ותרוטיוב תדרבונה. אתה רואה לי מכאן, שלא עושים תרחינן באוכלה, מוסיפים לו עוד הנאה, כדי שיוכל לעשות זה הרבה יותר בקלות, ובכל אופן, לא איתרנו את זה במשנה, אני בדת הנקמה בכל אופן. מכיוון שלא איתרנו את זה, אני בדת הנקמה במשנה, משהו מכאן למיטח באוכלה, לא תרחינן. אז אם כן, קושה אני בדי רבונה, שהרבונה אומר שמותר לטוח באוכל. אומרת הגמרא, אמר לך רבונה, לא, שחת הוא מדי חרובין. מה חרובין דאקושה? אף שחת דאקושה. הכוונה היא כזאת, היא אומר, לא, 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 לא. באמת, אם זה היה רק, אם זה היה רך, אז למיטח באוכלה, החכמים כן היו מתירים. מה מדובר כאן? אומר רבונה, מדובר כאן שהם קשים. ואיזה מכן זה קשים? אז זה כבר שיווי אוכלה. שיווי אוכלה לא משווין, אלא איבד שיטת רב הונא. הכוונה לייצר את האוכל, זה בעיה שנולד. אומרת הגמרא, איך היא משכחת לה? תגיד לי, מה, איך אתה רואה, איזה מין שחת, אתה יודע, איזה מין שחת אי אפשר לאכול, במה לא יכולה לאכול את זה? בין דקה, בין גסה, תבין, מדובר כאן אפילו בהמה גסה. איך יכול להיות? איזה שחת הכי קשה שבעולם לא יכול לאכול את זה בפני עצמו? שאתה אומר לי, זה קשים, שאתה גורם לזה שיווי אוכלה, לכן זה אסור? אומרת הגמרא, מה אתה רוצה? בעיל הזאת? הכוונה בעיירים, בשיחים קטנים. שהם לא יכולים לאכול את הקשים, את ה, את ה, את ה, את ה, את ה, את השיבולים הקשים, את הקשים שיבולים שהם קשים יותר. אם כן, יוצא לנו מכאן שחייבים להגיד עלי בדי רב הונא, שמה שחכמים אמרו, מכיוון שעלי בדי רב הונא אנחנו אמרנו שלמטרח באוכל תרחינן ושיווי אוכל לא משווינן, מה שרבנן אמרו שאין מרסקים לא את השחת ולא את החרובים, זה מדובר עלי בדי שיטת רב הונא בקשים ולא ברקים. כי אם זה מדובר ברקים, אז למה, למטרח, זה כבר אוכל, אוכל טוב. רק תפתח את זה יותר, כדי שיהיה לה בהמה יותר ענה, כי זה למטח באוכלה, זה מותר. אלא ודאי, מדובר כאן בצורה שהם קשים. ואם זה קשה, אז זה מדובר לגבי שיווי האוכלה, זה נולד. לכן רבנן, אסור לעשות את הדבר הזה. עד כאן, שלב ראשון. אז עלי בדי רב הונא מדובר בקשה, עלי בדי רב יהודה מדובר דווקא ברך, ככה משמע. אומרת הגמרא, תשמע, בואו נראה את המשנה. רבי יהודה מתיר בחרובין לדקה. אומרת הגמרא ככה, רבי יהודה מתיר בחרובין לדקה. מה הכוונה? רבי יהודה מתיר, אם אתה יכול לחתוך את זה את החורבים, לחתוך את זה בשביל בהמה דקה, מותר לעשות את זה. עכשיו אומרת הגמרא, איך היא משכחת? איך מדבר? אומרת הגמרא, זאת אומרת, רבי יהודה מתיר בחורבים לדקה, לדקה אם לגסה לא. דווקא לדקה כן, לגסה זה אסור, נכון? אומרת הגמרא, ובוא נבין, אי אמרת בישלמה תנקמה סבר מטרח באוכלה לא תרחינן שיווי משווינן. אומרת הגמרא, בישלמה אם תרצה להגיד לי שתנקמה סבר, שאי אפשר לתרוח ואפשר לעשות את האוכל כמו מי? כמו רב יהודה, לא כמו רב יהודה שחולק על רבון, רב יהודה המורה, לא רבי יהודה של המשנה. אז אם תרצה להגיד לי שתנא קמא אומר שמותר לתרוח באוכל, סליחה, מטרח באוכלה לא תרחינה ושבוי משווינה, ולכן מדובר ברכה, מדובר זה ברך, ולכן מותר לך לעשות אוכל, ולכן אי אפשר לתרוח, ולכן אין מרסקים את החרובים כי ממילא זה ראוי לאכילה. ושבוי, ואתה לא עושה את האוכל. אומרת, מה היינו דקה, אמר רב יהודה, חרובים לדקה,
נמי שיווי אוכלו. הכוונה היא כזאת. סליחה, אז אם אתה אומר לי שמיתח באוכלו לא תכין בשיווי משווין, אני כוונה שאתה יכול, לא יכול לתרוך, אבל אתה יכול לגרום לאוכל להיות כמו רב יהודה, אם כן, זה מה שרב יהודה אומר, סליחה, חרובים לדקה זה שיווי האוכלו, למה? כי יש להם שניים דקות. זה לא למיתח באוכלו, הכוונה לתת להם עוד תוספת של ענה. זה שיווי אוכלו, אתה עושה בזה אוכל, גמור. אומרת הגמרא, אז בשלם אם אתה מסביר את זה, אליבא דרב יהודה. אז אם כן, תנא קמא מדבר ברקים, ולכן זה מיתח באוכלו לא תרחינן. בא רב יהודה ואומר לו, תשמע, חרובים לדקה, זה לא נחשב למיתח באוכלו, זה נקרא שבוי אוכלה, ולכן זה מותר לחתוך את זה, משובח ביותר. אומרת הגמרא, אלא היא אמרת, תנא קמא סבר, שבוי אוכלה לא משווינן. מיתח באוכלה מתרחינן, אלא אם כן אתה צריך להגיד לי, שתנא קמא סבר כמו רב הונא, שלגבי לעשות אוכל אסור ומיתרא באוכלה לא מתרחינן. ואז מלא מה אנחנו אמרנו שהחרובים האלה מדובר, שגם החרובים וגם הקשים וגם השחת זה קשה, שזה גורם לשיווי האוכלה. אומרת הגמרא, אז אם כן, בוא נראה ככה. אז בעצם תנא קמא אומר שאי אפשר לרסק את השחת ואת החרובים, למה? כי זה שיווי האוכלה. ושיווי האוכלה, זאת אומרת, אליבא דרב הונא, שיווי האוכלה. ושיווי האוכלה זה נולד ולא משווינן. אז מה רבי יהודה כן אומר שמותר לעשות? אומרת הגמרא, רבי יהודה מתיר בחורבין לדקה, קושין כלגסה. אם כן, אליבא דרבי יהודה, מה הוא אומר? הוא מתיר בחורבים לדקה. למה? כי הוא סובר שדקה יכולה לאכול את החורבים האלה. כי אם היית רוצה להגיד לי שדקה לא יכולה לאכול את החורבים האלה, אז זה שיווי אוכלה. אלא ודאי אתה רוצה להגיד לי שהיא יכולה לאכול את זה גם לי זה. אז משמע מכאן שזה רק, זה רק למיתח באוכלה, ולכן זה מותר אליבא דרבי יהודה. נו, אז כל שכן בהמה דקה. בסליחה, אם לגבי דקה, בשבילה היא יכולה לאכול את זה גם בלי הריסוק, ולכן מותר לרסק את זה. כל שכן, לגבי הבהמה גסה, היא יכולה לאכול את זה בלי ריסוק, ולכן זה נקרא מיתח באוכלה. אומרת הגברה, מי סבר דקה דקה ממש? מהי דקה? מהי דקה גסה? ומה יקרה לדקה? דדאי כבאוכלה. כוונה לא. באמת, אני אגיד לך, מה שרבי יהודה אומר, שהוא מתיר בחרובין לדקה, הוא לא מתיר את זה לבהמה דקה. כי לבהמה דקה, ודאי שאסור, כי זה שבוי אוכלה, ושבוי אוכלה לי בדרבונה, לא משווינה. אלא הוא סובר ככה. דקה, הכוונה, מדובר כאן לגבי בהמה גסה. ולמה קוראים לזה בהמה דקה? כי היא מדקדקת את האוכל. דייק ואוכלה, היא טוחנת את זה כמו שצריך. אומרת הגמרא, מדקתני רישא בין דקה בין גסה, מכלל דרבי יהודה דקה דקה ממש כאמר. אומרת הגמרא, מזה שרבנן אמרו בין דקה בין גסה, משמע מכאן שרבי יהודה סובר דקה זה דקה ממש ולא גסה. אומרת הגמרא, קשה. אין הכי נמי, עלי בדרבי יהודה, יהיה לנו קשה. אומרת הגמרא, תשמע, בוא נראה. מחתכים את הדלויים לפני הבהמה ואת הנבלה לפני הכלבים. אומרת הגמרא, בוא נראה. מותר לחתוך את הדלויים לפני הבהמה. סתם דלויים זה קשה, סתם נבלה היא רכה יותר יחסית, נכון? אבל כשאמרנו את זה ביחד, אז רוצים להגיד זה דומה דזה. אומרת הגמרא, אתה שמע, מחתכים את הדלויים לפני הבהמה ואת הנבלה לפני הכלבים. זה מותר לחתחילה לעשות. מה אליו? דלויים דומה דנבלה. מה נבלה דרכיך? דלויים דרכיך. כמו שדלויים זה כמו נבלה, כמו שנבלה היא רכה, אותו דבר גם הדלויים רכים. אומרת הגמרא, אלמא תרחינן באוכלה ותיופת דרב יהודה. אז אתה רואה לי מכאן שגם שהדלויים הם רכים, מותר לך לחתוך את זה. למה מותר לחתוך? כי זה מיתח באוכלה. משמע מכאן שמותר לתוח באוכלה, כי זה ראוי גם לאכול גם לי זה. אומרת הגמרא, אם קושה לי בדרב יהודה, שרב יהודה אמר מיתח באוכלה לא תרחינן, רק שבוי משבינן. אמר לך רב יהודה, לא, נבלה דומה דדלויים. מה דלויים דאשונה? אף נבלה דאשונה. אומר רב יהודה, לא, נבלה זה דומה דדלויים. כמו שדלויים הם קשים, אותו דבר גם נבלה דאשונה. שואלת הגמרא, ואיך היא משכחת לה? איפה ראית נבלה שהיא בשר קשה? אומרת הגמרא, בבשר פילה. מה זה בשר פילה? בשר פילה, פשוטו גם משמעו. זה לא פילה, הפילה בחולין זה חריצים חריצים. זה לא, פילה, זה... הנה מה בגורי התזות, רק אבל או שתרצה להגיד שמדובר כאן לגבי גורים קטנים שקשה להם לאכול את הנבלה הזאת. מה? לא, גורי התזות, את הכוונה, נבלה של שור, אבל מדובר כי יש לך גורים קטנים שהם קשה להם לאכול את זה. ולכן זה נחשב שיבוי אוכלה. ולכן מותר לחתוך את הדלויים לפני הבמה ואת הנבלה לפני הכלבים. אומרת הגבעת השמד, אתני רב חנן מן הארדה, מפרחינן תבן ואספסטה ומערבין. מה הכוונה מפרחים? עכשיו, תבן ואספסטה, אספסת זה מין דבר שמיוחד למאכל בהמה, ותבן גם כן מיוחד לבהמה. אבל עכשיו, כשיש לך תבן ואספסת, מה שאתה עושה זה אתה מקשר, אתה מערבב אותם ביחד. ולמה אתה מערבב את התבן ואספסת? מכיוון ש... הבהמה רוצה לאכול את האספסת. אז אגב, היא גם אוכלת לך את התבן. אתה מצליח להסביע אותה גם, כי כמו שאתה נותן, אתה לא תיתן לה רק לאכול את הבשר, אתה נותן לה בתוספת של צ'יפס, של גם לחם, מה שנקרא. אותו דבר גם כן כאן. היא רוצה לאכול את האספסת, ואגב, היא גם אוכלת את התבן. אז מה הם עושים? אומרת הגמרא, מפרחינן תבן ואספסטה. אפשר להפרוך, הכוונה, לפזר ולערבב תבן ואספסטה.
ומערבים ומערבים אותה. אלמא תכינן באוכלה. משמע מכאן, הרי לפני כן זה ראוי לאכילה. רק מה, אתה רוצה לתת לדבר טעים ולא טעים, כדי שתוכל לשתם. ועכשיו אתה מערבב את זה כדי שזה יהיה יותר טוב, יותר בקלות שתוכל לאכול את זה. אם כן, אתה רואה לי מכאן שתרחינן באוכלה, קושי על רב יהודה. הוא אומר את הגמרא, לא, מי אמר לך? תבן בטיב נסריה, מדובר בתבן. איזה תבן מדובר כאן? בתבן שהוא סריה. הכוונה לקראת שרוח. לא בדיוק שרוח, אבל הוא לקראת שרוח. והספסת בעיל לזוטרטה, ומדובר כאן לגבי בהמות קטנים. ולכן מה שאתה עושה, אתה מערבב את זה כדי לגרום לזה להיות שיווי האוכלה, ולא תרחינן באוכלה. עד כאן ראינו את הסוגיה הקודמת, שמדובר שם, שאנחנו מבינים שם, האם מותר להתיר פקיעה, האם מיתח באוכלה תרחינן, או שיווי אלו שווינן. בכל אופן, אנחנו, אם אני לא טועה, איך קוראים לזה? מרן בשולחן ערוך, הוא סובר שאין החינמי, שאנחנו באמת, שבאמת מיתרח באוכלה לא תרחינן, בשבועים השווינן באמת. ככה זכור לי. אומרת המשנה, אין אופסים את הגמל, אי אפשר לאבוס את הגמל. מה זה לאבוס את הגמל? הכוונה להכין אותו הרבה, להפוך אותו את הבטן כמו אבוס. ולא דורסים. דורסים הכוונה, לא דוחפים לו את זה בתוך הפה. רש"י אומר, דורסים שדורס לה בתוך גרונה את השעורים, אבל זה לא כל כך כמו אופסים. זאת אומרת, אופסים זה לשים כמות גדולה, ודורסים זה כמות יותר קטנה. ככה משמע. אבל מלעיתים, מה זה נקרא מלעיתים? נראה בגמרא בעזרת השם. אומרת הגמרא, ואין מאמירים את העגלים, אי אפשר להאמיר את העגלים, זה סוג של אכילה גם כן שאנחנו עדיין לא יודעים מה זה, אבל מלעיתין, אבל מותר להלעית אותם. כמו שאנחנו אמרנו שמותר להלעית את הגמלים, אותו דבר גם כן מותר להלעית את הגמלים. ומהלקטין לתרנגולים, מהלקטין, אני לא יודע מה זה עדיין, האם זה לתת להם את זה ביד או להכניס את זה לתוך הפה, נראה בגמרא דווקא מינה. ונותנים מים למורסן, אבל לא גובלין. הכוונה, אפשר לתת מים למורסן. מורסן זה מה שיוצא לך אחרי שאתה גמרת לנפות את הקמח, מה שנשאר למעלה זה הקליפות האלה. הקליפות האלה, שמים בזה, מערבבים את זה ביחד עם מים, נותנים את זה למאכל בהמה. אז נותנים מים למורסן, אבל לא גובלין. מותר לך לתת מים, אבל אסור לך לגבל, ללוש את זה. ונראה בגמרא למה. והם נותנים מים לפני דבורים ולפני יונה, מי שבשובח, שובח. אי אפשר לתת מים, לא לפני דבורים. והגמרא מסבירה את זה לכמן, או משום שאין מזונתם עליו, או משום שמה יהיה באגמה, יש מים באגם בשפע, אבל נותנים לפני אבזים ותרנגולים ולפני יוני הדרסיות. מותר לך לתת את המים גם לפני אבזים שבחצר שלך, ותרנגולים ויוני הדרסיות, שאני אלך כמה בגמרא שבעצם למה אנחנו מותר לנו זה מכיוון שהם בעצם מזונותן עליך, או שאין אפשרות אחרת בלי לעשות את הדבר הזה. אבל כדי להסביר את זה, נראה את הגמרא. שואלת הגמרא, מה אין אופסים? מה זה אין אופסים את הגמל? אמר רב יהודה, אין אופסים לאבוס בתוך מאה. אי אפשר לדחוף לאוכל כדי להיות כמו אבוס. שואלת הגמרא, מי איקה כאי גבנה? מה, שכי שייך להמיס אותה כל כך הרבה כמו בכמות כזאת גדולה? אומרת הגמרא, אם כן, וכדי אבא רב ירמיה מדיפתי לידידי חזי להותיה דאח לקורה ואתעינה קורה. אני ראיתי איזה ערבי אחד, איזה תאיה, זה הכוונה סוחר ישמעאלי, שהיה מתעין קור, הוא היה מאכיל אותה קור ומתעין אותה קור, חוץ מכל הדברים שלו, מתעין אותה קור, קור של האוכל שלה. זאת אומרת, בעצם הוא היה שם את החפצים שלה, פלוס עוד קור אחד, ועוד קור אחד הוא היה מאכיל אותה, וככה הוא יצא עם זה לדרך ביחד עם הגמל. אז אם כן, אתה רואה שאופסים זה הכוונה לדחוף לו הרבה אוכל כמו אבוס. מה זה מלעיתין? זה אנחנו לא נסביר את זה כאן. אחרי שנסביר את המלעיתים, את העגלים, נתרגם את זה גם כן לגבי גמלים, שזה אותו דבר. אמרת הגמרא, אין מאמירים. אומרת הגמרא, אין מאמירים את העגלים, אבל מלעיתים. נכון? אומרת הגמרא, איזו אמרה ואיזו עלתה. מה זה אמרה? מה זה עלתה? אמר רב יהודה, המראה למקום שאינו יכולה להחזיר, עלתה למקום שיכולה להחזיר. עלי בדי רב יהודה, המראה ועלתה זה אותו דבר. המראה, אתה דוחף את זה עמוק בפנים, ועלתה, אתה דוחף את זה במקום שיכולה לפלוט את זה אם הוא רוצה. זאת אומרת, אתה דוחף את זה פנימה, שזה כבר הדבר היחידי שיכול לעשות זה לבלוע את זה. כשבן אדם רוצה להשמין את הבהמה, כך הוא עושה. אגב, סתם, ככה, כל הדברים האלה שעושים לאבזים ולתרנגולות, וזה צער בעל החיים גמור, תדע לך. אני לא יודע איך עושים את זה. אומרת הגמרא, אז מה רב יהודה אומר? המראה זה מקום שאינה יכולה להחזיר. על עתה, מקום שיכולה להחזיר. כך אומר רב יהודה. רב חיסדא אומר, אידי בידי למקום שאינה יכולה להחזיר. עלי בידי רב חיסדא, שתיהם זה נקרא למקום שלא יכולה להחזיר. והמראה בכלי, על עתה ביד. הכוונה היא, בכלי אסור לעשות את זה, ביד מותר לעשות את זה. ביד זה סוג של שינוי, אז מותר לך לדחוף אפילו למקום שלא יכולה להחזיר. נחזור על זה עוד הפעם. עלי בדי רב יהודה, מקום שיכולה להחזיר זה נקרא המראה. סליחה, העלעתה, מקום שהיא לא יכולה להחזיר זה המראה. עלי בדי רב חיסדא, שתיהם זה מקום שלא יכולה להחזיר.
רק אמרה מה שאסור זה בכלי, הלעתה מה שמותר זה ביד. אומרת הגמרא, מת עברה ויוסף, בא בקשה רבי יוסף ואומר ככה, כתוב מלקטים לתרנגולים, ואין צורך לומר שמלקטים. אגב, זה לא המשנה שלנו, זה ברייטה, בפרק י' ח', שכתוב ככה, מלקטים לתרנגולים, ואין צריך לומר שמלקטים. מה זה מלקטים, מה זה מלקטים, לא יודע, אבל דבר אחד אני כן יודע, שמלקטים הרבה יותר קל מאשר מלקטים. כי אם אני אומר לך שמותר להלקט לתרנגולים, ואין צריך לומר ללקט, אז ללקט הרבה יותר סביר שמותר לעשות את זה, הרבה יותר קל. אז תשמע, מתי רבי יוסף, מלקטים לתרנגולים, ואין צריך לומר שמלקטים, שמותר ודאי להלקט. ואין מלקטים ליוני שובח וליוני עלייה, הכוונה את הדבר שאין צריך לומר שפשוט יותר שמותר לעשות לגבי תרנגולים, ודאי גם לעשות, אסור לעשות את זה ליוני שובח וליוני עלייה, ואין צריך לומר שאין מלקטים, על אחת כמה וכמה, אתה לא יכול להלקט, ודאי אתה לא יכול להלקט. שואת הכבר, עכשיו בוא נסביר. רשת אנחנו אמרנו שמלקטים, זה יש יותר צד להגיד שאסור. שמלקטים יותר צד להגיד שמותר. ואז אם אתה אומר מלקטים, אז כל שכן מלקטים. ואם אתה אומר שלא מלקטים, אז כל שכן שלא מלקטים. אומרת הגמרא, מהי מלקטין ומהי מלקטין? מה זה מלקטין? מה זה מלקטין? אומרת הגמרא, אילם המלקטין זה סף אלי בידיים, מלקטין זה שעדי לקמיו. אם תרצה להגיד לי שמלקטין זה הכוונה שאתה מאכיל אותו בידיים, שזה קצת חמור. אבל מלקטין, הכוונה, אתה מניח את זה לפניהם, שאתה אומר לי שביוני השובח ויוני הדרסיות אסור אפילו להלקיט? אומרת הגמרא, מכלל דיוני שובח ויוני עלייה, משדה כמה יונה מילו? אז אתה רוצה להגיד לי לגבי יוני שובח ויוני עלייה, גם להניח לפניהם יאסור, מה הבעיה? לכאורה הגמרא מבינה שפשיטה שיהיה אסור לעשות את הדבר הזה. לפני שיהיה, פשיטה שיהיה מותר לעשות את הדבר הזה. אלא לאו מלקטין למקום שאינה יכולה להחזיר. אלא חייבים להגיד, מה זה מלקטין שאתה דוחף את זה למקום שאינה יכולה להחזיר? מלקטין למקום שיכולה להחזיר. אומרת הגמרא, מכלל דה אמרה בכלי. אז אומרת, משמע מכאן, אם אתה אומר לי שמותר בין, לגבי תרנגולים, מותר בין במקום שמותר להחזיר, במקום שאסור להחזיר. נכון? אז זאת אומרת, גם לגבי בהמה, גם לגבי עגלים, יהיה מותר כמו תרנגולת, במקום שאפשר להחזיר, במקום שאי אפשר להחזיר. אז מה זה אין מאמירים? צריך להוסיף את זה עוד דבר, בכלי, משמע מכאן, כמו רבונה. כמו רבונה רב חיסדה, מי זה היה? רב חיסדה אמר. כי עלי בדי רב יהודה, מה רב יהודה אמר? יש הבדל במקום שיכול להחזיר או לא יכול להחזיר. מה פתאום? הרי הוכחנו ואנחנו אמרנו שלגבי תרנגולות, אם תרצה להגיד לי שמקום שיכול להחזיר, או להניח לפניהם, או להניח את זה ביד, אז תרצה להגיד לי שמה זה כמה מאמירים, שמאמירים הכוונה לדחוף את זה מקום שלא יכולה להחזיר, אבל אין שום סברה להגיד שלניח לפניהם זה יהיה אסור. ודאי שיהיה מותר לגבי יוני הדרסיות. אלא ודאי מהכוון להגיד שזה מקום שיכול להחזיר, מקום שלא יכול להחזיר, ושתיהם בתרנגולות יהיה מותר, ושתיהם בבהמה גם יהיה מותר, אז מה שמאמירים שאסור, מדובר הכוונה שעשה את זה בכלי. אומרת הגמרא, ותיופת דרב יהודה, ואם כן, קושה לי בדרב יהודה. אומרת הגמרא, מלך הרב יהודה, לא עולה מלקטין דסאפי לי בידיים. באמת, אני אגיד לך מלקטין שנותן לה בידיים. מלקיטין דשעדי לקמיו, מלקיטין הכוונה שהוא זורק את זה לפניהם. ואז מלא, ולהניח את זה במקום שאי אפשר להחזיר ודאי לפי כולי על מה זה אסור. אומרת הגמרא, ודדיקה שלך יוני שובח ויוני עלייה למיש דקמיו, אינם היא לא? אומרת הגמרא, ואתה רוצה להגיד לי, איך לגבי יוני שובח ויוני עלייה, אפילו להניח והם יעשו? אומרת הגמרא, לא, אני מזו נותן עליך ואני אין מזו נותן עליך. תלוי, מה שמזו נותן עליך, אז מותר לך להניח לפניהם, מה שמזו נתן עליך מותר להניח לפניהם, מה שאין מזו נתן עליך אסור לך להניח לפניהם. אומרת המעקד אתניה, נותנים מזונות לפני כלב ונותנים מזונות לפני חזיר. עכשיו מדובר כאן שגם הכלב וגם החזיר שייך לך, עוד רגע נראה גם שלגבי כלב שלא חייב לך, אבל לכלב מותר לך להניח את המזונות ולפני חזיר אסור. מה ההפרש בין זה לזה? אומרת הגמרא, זה מזונותיו עליך וזה מזונותיו עליך. הכוונה היא כזאת, כן, מזונותיו עליך אתה חייב להאכיל אותו, אבל חזיר מזונותיו עליך, אתה יודע למה? כי אסור לך לגדל חזיר. אסור על גדר חזיר. כנראה שגם, לא רק בארץ ישראל, נכון, אתה צודק. אומר רשי, תסתכל את רשי, רשי הקדוש אומר. אומר רשי, אין מזו נתן ללכת, חזיר, ארור יהודי שיגדל חזירים. אתה רואה את זה? ארור יהודי שיגדל חזירים. האחרונים דנים בזה, מה הדין אם בן אדם קיבל ירושה, קיבל איזה מתנה, מישהו נתן לו עדר של חזירים. מותר לו להכין את זה, דרך אגב. מותר לו להכין אותם. אמרת הגמרא, אמר רבה שימתנית אינה מדייקה. גם במשנה שלנו מדוקדוק. כתוב, אין נותנים מה לפני הדבורים. הכוונה שאפילו להניח לפניהם יעשו. למה? כתוב, אין נותנים מה לפני הדבורים, לפני יונים שבשובח. אבל נותנים אותן לפני אבזים, לפני תרנגולים. ולפני יונים הדרסיות. הכוונה היא כזאת. לפני דבורים, לפני יונים שבשובח, שהם בעצם לא שייכים לך כל כך הרבה. הנה שבשובח אנשים היו בונים שבחות ויונות הם מגיעים לשם, ואז מדי פעם הוא היה צעד אותם, אבל זה לא היה חלק ממנו. יוני הדרסיות זה ממש יונים מעולפות.
ואותו דבר גם לגבי אבזים ותרנגולות. בכל אופן, אנחנו ראינו, אין נותנים מים לכפי הדבורים ולפני יונים שבשובחה, ונותנים אותם לפני אבזים ובני תרנגולים, ולפני יוני הדרסיות. מה איתם? למה שום דיין מזונותן עליך, ואין מזונותן עליך? מה ההבדל בין דבורים לבין יוני הדרסיות? אלא ודאי, דבורים אין מזונותן עליך, ויוני הדרסיות מזונותן עליך. ואתה כמו בתעמך, לפי שיטתך, מה אירי מה יהיה, אפילו חוטה ושערי נמילה. לפי שיטתך, מה אתה רוצה להגיד? אתה אומר לי, מים? גם חיטים וסורים לא, כי הם מזונותן עליך. למה הדגשנו דווקא מים? תגיד לי, משקיעו מזון. אלא, שאני מיה דשכיחה באגמה. אלא אומר לך, באמת, אל תביא לי ראיה. זאת אומרת, אל תביא לי ראיה, אני יכול להגיד לך. שבאמת, גם במה שאין מזונותן עליך, מותר לך לתת למזונות. רק מים, אמרו לך שלא צריך להניח את זה לפני דבורים ולפני יונים שבשובח. למה? מכיוון שזה שכיח. אבל דבר שלא שכיח, כן מותר לתת לפניהם. אומרת הגמרא, דרש רב יונה פיתחא דבי נשיאה. אגב, אנחנו יודעים שבאמת, אף על פי שדחינו את הראיה, אבל באמת, יש לנו נפקא מינה עצומה להלכה, בין אם מזונותן עליך או לא. אם מזונותן עליך, מותר לך להניח לפניהם. אם אין מזונותן עליך, אסור להניח את זה לפניהם. אומרת הגמרא, דרש רב יונה פיתחא דבי נשיאה. דרש רב יונה על פתח שבית הנשיא. מה ידכתיב? יודע הצדיק דין דלים, רשע לא יבין דעת. אומרת הגמרא, יודע הקדוש ברוך הוא בכלב שמזונותן מועטים. לפיכך שהוא יאכילתו במאה ושלושה ימים. הרי הכלבים בזמנם לא יכולים לאכול הרבה, אין הרבה שיאכיל אותם, לכן אפשר, הקדוש ברוך הוא משה את אכילתו במאה ושלושה ימים כדתנן. מאיפה למדנו את זה? אז המשנה הזאת בעצם מובא במסכת אוהלות, שמדובר שם לגבי תממת. כתוב ככה, כמה תשא אכילתו במאה ויהיה תמה בכלב שלושה ימים מעת לעת, בעופות ודגים, כדי שתיפול לאור ותשרף. הכוונה היא כזאת. אם כלב בלה גוש בשר, עכשיו, כשעוד שהוא חי, אם הכלב הוא חי ובעלה גוש בשר, אז התאומה בלועה, והתאומה בלועה לא פורצת ועולה. הרי גוש בשר שהיא מעל כזית, הרי היא מטמאה באוהל. עכשיו, במקרה כזה לא מטמאה כל עוד שהוא חי. מה קורה אם הוא מת? אז תלוי מתי הוא מת. אם הוא מת תוך שלושה ימים, אז האוכל עדיין לא יתעכל. אם לא יתעכל, אז הבשר הזה באמת מטמאה באוהל, כי זה עדיין ישב בשר. אבל אם כבר עבר שלושה ימים, אז במקרה כזה זה כבר לא מטמאה באוהל, כי הוא כבר נתעכל. איזה בשר? בשר של מת. בן אדם, של בן אדם מת. אומרת הגמרא, אם כן אומרת הגמרא, אז לגבי כלב, שלושה ימי תלויות, בעופות ובדגים, כדי שתיפול לאור ותשרף. מה זה תיפול לאור ותשרף? הכוונה, בצ'יק צ'ק זה מתעכל הדבר הזה, וזה מאבד את השם אוכל ממנו. אומרת הגמרא, אמר רב אמנונה שמע מינה אורך אורה למיש דה אומצה לקלבה. אומר רב אמנונה שמע מינה, דרך העולם לזרוק אומצה לקלבה. הכוונה לזרוק בשר לכלב. מסביר הזה המגן אברהם, מדובר כאן אפילו אם הכלב לא שייך לך, שאין מזונותן עליך. אבל מכיוון שאתה צריך לתת לו קצת משהו כדי שיוכל לאכול, שיכול לקיים את עצמו, תעשה את זה. אבל וכמה לזרוק? אמר רב מרי, משך עודנה וחוט רב ותרע. הכוונה היא, בגודל של אוזן, תן לו חתיכת בשר קטן ותן לו זרוק אותה, תן לו מקל אחרי זה. למה? כדי שלא ירדוף אחריך לכל מקום. אומרת הגמרא, גני מילה בדבר, כל זה בשדות. אבל במטה? לא. אבל בעיר אף אל תיתן לו אוכל. למה? דעת אל מסרח, יהיה לך עוד כלב בבית. אז הוא עולה לרדוף אחיך. אומרת הגמרא, אמר הפאפה, לדעניה מכלבה ולדעתיר מחזירה. אין יותר עני מכלב ואין יותר עשיר מחזיר. חזיר יש לו את כל האוכל שבעולם. לגבי הכלב, אין לו תמיד את כל האוכל וגם לא כל אחד נותן לה את זה. אני לא מדבר על היום שבגילו יש איזו מספרה של כלבים, שאני חושב שבתספורת של כלב אחד אני יכול לספר את הילדים שלי 18 פעם. אומרת הגמרא, תנקה ותדר רב יהודה. תנקה ותדר רב יהודה. מה ראינו עלי בדשת רב יהודה אומר שהמראה זה מקום שהוא לא יכול להחזיר. לא כמו רבונה שאומר זה בכלי. אומרת הגמרא, איזו אמרה ואיזה עלתה. מראה מרביצה, הכוונה, מושיב אותה על הקרקע, הוא פוקס את פיה, פוקס את פיה הכוונה, הוא נותן חכה לתוך הפה שלה, שלא תוכל לסגור את הפה שלה, ומאכילה קרישין ומים בבת אחד. במקרה כזה, הוא שופך את הכל, והמים מבלים את הקרישין בתוך הבת בלי על כוחה, אז אם כן אתה רואה לי מכאן, זה לא יכול כבר להחזיר את זה. אומרת הגמרא, הלעתה מה זה? מאכילה מעומד. הכוונה, אז הוא נותן לתוך הפה שלה, וכל מה שהוא לא מרביץ אותה, הוא לא יכול לדחוב את זה כל כך, ואז הוא יכולה להחזיר את זה. אומרת הגמרא, ומשקה, הוא מעומד, ונותנים קרשינים בפני עצמם, ומים בפני עצמם, הוא נותן את הקרשינים ואת המים, ומכיוון שהוא נותן את הקרשינים בפני עצמם ואת המים בפני עצמם, אז זה לא נספג לה ישר בגוף, לכן היא יכולה לפלוט את זה בחזרה. וכל דבר שהיא יכולה לפלוט בחזרה מותר, משמע מכאן זה כמו רב יהודה, שהנפקא מינה היא בין להניח את זה במקום שאתה יכול להחזיר, ולמקום שאתה לא יכול להחזיר, ולא כרבונה, בין בכלי, בין בידיים. אנחנו עדיין במלאכת דש, ואנחנו מדברים לגבי קרח. קרח אנחנו אמרנו, לא לסחוט את הקרח, להפוך את זה למים. אבל מה קורה? למה? כי זה נראה כמו דש, זה באמת, זה לא מלאכת דישה.
זה כסוג של נולד, כמו שאנחנו אמרנו. אבל אם אני שם את הקיער בתוך משקה, שזה לא ניכר, שהקיער, אתה רואה רק שהקמח נמס, אז הוא אומר, מותר להיתן קיער לתוך משקה, הואיל והקיח נמס מעצמו, ולא עושה מעשה בידיים, לא גזו חזל בזה. זה נעשה לבד. אז מכיוון שזה גזירת רבנן, אז על זה רבנן ודאי לא גזרו. דף לדעת המחמירים, משום איסור נולד, גם במשקה עזב מעצמו, באופן זה שנותן הקיח לתוך המשקה, מותר להכיל לך תחילה, משום שהמים היוצאים מהקיח מתערבבים מיד לתוך המשקה, ואין הכרים כלל. לא שייך בזה איסור נולד, ויש שמתירים אפילו לרסק את הקיח בידיים לתוך כוס משקה, כמו שהמים היוצאים מהקיח מתערבבים במשקה שבכוס ואינו בעין, ולא גזרו באיסור של ריסוק קיח. כוונה, יש כאלה שמתירים להניח את זה, לתת לזה, להתערבב בתוך המים. יש כאלה אומרים שתרסק את זה לתוך היין גם כן מצד עצמך, מכיוון שזה ישר נבלע לתוך המשקה. וטוב להחמיר לך תחילה שלא לרסק את הקיח בידיים, אלא רק נאכלו בתוך המשקה ויהיה נמאס. אומר כאן, השולחן ערוך אומר, אסור להרסק באופן זה. הכוונה, באיזה אופן זה? למתת, מה שאנחנו אמרנו, למתת, למתת. זאת אומרת, לפי מרן השולחן ערוך אסור לרסק את הקרח לתוך משקה, אלא להניח את זה במשקה ולתת את זה להיות, להיבלה בפנים. אבל הבן איש חי אומר, בקו החיים כתוב, ואם מדברה שכמה שדעת המחבר כדעת האוסרים, לרסק אפילו בתוך כוס מים, וכן הוא דעת קצת אחרונים, נוקטים לנו להלכה כן ומחמירים בדבר הזה. עכשיו, מהשולחן ערוך משמע להחמיר, וכן לכתחילה עדיף שלא לשפוך המשקה על הקרח, שגם זה כמרסק בידיים, אלא נניח קרח בתוך המשקה, את הקרח תשים בפנים ולא את המשקה לתוך הקרח, זה ייראה. אולם מותר להניחו בחמה ובסמוך לאש במקום שלא יגיע לדרגת חום שהיה צולדת בו, גם כשמטרתו כשיזוב בממה ויהיה נימוח, ואין בזה משום איסור נולד, משום שהקרח שנמס, מתערב תכף ומיד במשקים שתחתיו ואינו ניכר. ואם רוצה לשבור הקרח בנהר או באר כדי להגיע למים, נחלקו אחרונים, האם מותר לשבור הקרח, שמה יש לחוש לאיסור בניין וסתירה, כמשהו בקרקע, לצורך שבת, יש להקל. אומר, הכלי שיש בתוכו משקה, ובחלקו העליון צבור קרח. מותר לשבור את הקרח כדי להגיע למשקה שבתחתית, שתחתיו. למה? משום שבירת הקרח אינה מלאכה כלל, ולא אסור אלה באופן שמרסק קרח כדי שזובו ממיו, ולא כשוברו על מנת לסלקו. מותר להלך על גבי שלג, אף אם על ידי הליכות דורס את השלג ברגליו, והשלג נימוח ועל ידי זה, וזב על ידי זה, והטעם כיוון שאינו מתכוון לכך, לא חששו לאיסור, ויש שכתבו הטעם להתיר משום שהוא דבר שאי אפשר להיזהר בו, לא גזרו בו חז"ל. אך אין להלך בשלג ולמועכו כדי לסלול דרך לבאים אחריו. זאת אומרת, אל תחסדר לך שביעי. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.